ולא להרגיש רע. נכון. זאת אומרת, האדם תמיד מעדיף להרגיש טוב ולא להרגיש רע. עכשיו, ירוב בן אדם להגיד, לא אכפת לי להרגיש רע. ירוב בן אדם חוכם להגיד, אני לא אכפת לי להרגיש רע. גם רע זה טוב לי. אני למדתי לקבל, למדתי להכיל, סיפורים. אז מה כתוב פה? והאדם עדיין לא באמת חווה בחירה חופשית מלאה כאשר הוא מרגיש. אז נסביר, נסבירי. כשהוא מרגיש, כמו שאמרת, הוא כאילו מוכן להרגיש רע וזה בסדר, אבל כשהוא מרגיש רע, הוא לא מרגיש על זה בחירה חופשית. הוא עדיין היה מעדיף להרגיש טוב. לא כשרע לו, הוא לא חווה שהוא רוצה את זה ושזה טוב בדיוק כמו... לא כתבתי שזה טוב בדיוק. זה דומה. רק זה, בואי נצמד למילים, מה כתוב? הוא לא חווה, הוא לא באמת חווה בחירה חופשית מלאה כאשר הוא מרגיש רע. מלא אנשים בעולם יכולים להגיד שהם כבר השתחררו מהאגו ולא אכפת להם שמרגישים רע. אבל הוא לא חווה בחירה חופשית מלאה כשהוא מרגיש רע. מה זאת אומרת? דהיינו כתוב. דהיינו. הוא רוצה לא עושה בטוב לרע, הוא בחר. בטוב בחירה חופשית מלאה. טוב ורע, הוא אומר, לא, אני עכשיו רוצה את הרע, הוא מלא. אני אסביר לי מה שרציתי. בול. בול. נכון. בבחירה חופשית מלאה. ממש מלא. מה זה, עוד הפעם? כן. זה פלט. אפשר, סליחה. נכון. זה נגיע לזה. ככה אני יותר... בסדר. אוקיי. לא. עוד פעם. עדיין... לא נכנסתי ל... בסדר, שנייה. גם הוא לא מבין. אז אני אחזור בשבילך ואז גם הוא ימין. תסתכל. דהיינו, האדם עדיין לא חווה את האלוהים שהוא. כי הוא עדיין לא חווה שהכל אחד ממש, ואת זה שבנפרדות הוא זה שבוחר מלכתחילה את הרע. מה הכוונה? אם הבן אדם היה חווה שהוא אלוהים, אז במילה כשקורה לו דבר רע, זה אומר שהוא כאלוהים בוחר בבחירה... אם האדם היה חווה שהוא אלוהים כי הכל אחד ממש, אז בנפרדות הוא זה שבוחר מלכתחילה את הרע. מה זאת אומרת בנפרדות? כי באחדות הוא כבר הבין, אנחנו בריכוז. אני יודע שאני צודק. הלאה. לא, הבין, עכשיו הוא בא למטור. כן, עכשיו אני כבר תאמין. כל כך הבין, תכף ראשון אני שאלות. אבל הוא עקר הבין, רוצה מטור. לא אכפת לי מה הוא הבין. תמשיך, הלאה. נתקדם קדימה, בוא נתקדם, תרכזו. תרכזו טוב טוב. דהיינו, האדם עדיין לא חווה את האלוהים שהוא, כי הוא עדיין לא חווה שהכל אחד ממש. זאת אומרת, אם האדם היה חווה שהכל אחד ממש, יש פה מהלך. אם האדם היה חווה שהכל אחד ממש, אז הוא היה חווה שהוא אלוהים, ואז ממילא, בנפרדות, כשקורה לו דבר רע, הוא מלכתחילה בוחר אותו. אוקיי. זה אף אחד לא חווה. אתה יכול להגיד, עד מחר שטוב לך לסבול. אין לך בעל לסבול, לא אכפת לך לסבול, הכל היא טובה, מה שאתה רוצה. אבל האם אתה חווה שאתה כאלוהים בוחר את זה שיהיה לך רע? אבל אתה מתעמת עם זה. כי אתה לא חווה שאתה בוחר את זה. זה די שינות. אתה אומר, אני לא רוצה את זה. אבל אף אחד לא אומר שהוא באמת כאלוהים, אומר, אני רוצה את זה. וגם חווה את זה. וחווה את זה, ברור. אבל אם אתה רוצה את זה, אז אתה נהנה מזה. נכון. להגיד שאני בחרתי את זה. לא, אבל שאתה רוצה את זה, אבל תתרכזו למילים, תתרכזו למילים. להגיד שאני בחרתי את זה, זה סביב, אמרנו, טוב. תתרכזו. זה העניין. זה ענן, אם אתה רוצה מה. למה אתה צריך להוסיף את זה? אז אני נהנה מזה. כן, נכון. זה כאילו להגיד, אני בחרתי את הרצח באיתמר, אני עשיתי אותו, אני בחרתי אותו. לא, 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 זה אנחנו דברים, זה יקרה לך. זה את? אוקיי, סתם, נתתי דוגמה חיצונית, אבל... ברור, אנחנו מדברים גם שזה קורה לך. זה לא נתפס. למה? זה דבר קטן. זה השכל הקטן. תרגשו, אבל תשימו לב למילים. דבר ראשון כתוב, הוא זה שבוחר מלכתחילה את הרע. הוא אומר, כן, אני בחרתי את זה, אבל בחרתי את זה רק בדיעבד. אם זה כבר קרה, אז אני בחרתי את זה. לא, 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 לא. האם אתה חווה שאתה מלכתחילה ברצון חופשי, בבחירה חופשית מלאה, בחרת את זה? כי אם היית אלוהים, היית אומר, מה זאת אומרת? זה אני רציתי את זה לפני שזה קרה, ולכן זה קרה. אתה צריך להיות בחוויה של הזדהות רגשית עם אלוהים לפני שהוא עשה את הפעולה. כל פעולה. עד כדי כך שכשקורה לך דבר רע, זה אני כאלוהים, לפני שהפעולה קרתה, אתה כאילו מזדהה עם האני שלפני הצנצ'ון.
אז זה נקרא בחירה חופשית מלאה,